יש 5,800 משפחות בשכונת קטמון שלא תהיה להם קייטנה לילדים. 5,800 ילדים אתיופים שאין להם עץ לשבת תחתיו. אז או שתצליחו לגרום לשלושה להיות נציגים, או שבעשרה יש לדבר. לא, אתה מתכנן לנו את הזה שלנו? בעשרה יש לדבר. לא יצא כלום. אנחנו נדע בדיוק לעשות. רגע, הם לא יפתחו, הם לא יפתחו, אני אומרת לכם, הם לא יפתחו. אבל אתם באתם לעשות הצגה, אתם לא באתם. לא באנו לעשות הצגה. אתה תגיד את מה שיש לך להגיד. ואתה תן לו רגע לסיים. סליחה, סליחה, האמירה שלך. שנייה, תגידי לו לדבר. לא, תחזור, ואתה בא ואומר, סליחה, תחזור בך, אתה בא ואומר, באנו לעשות הצגה. אני מניחה שזה פשוט לא מוסרי מה שאתה אומר, זה לא מקובל עלינו. העירייה עושה מאיתנו הצגה שלמה במשך שנתיים. אנחנו לא באנו פה לא להרביץ לאף אחד ולא להיות אלימים. אנחנו באנו להיכנס, תאפשר לנו בבקשה, תאפשר לנו בבקשה להיכנס. אנחנו נראים לך אלימים? לא. אנחנו באנו לדרוש את הזכויות שמגיעות לנו. אם אנחנו לא ניכנס, אף אחד לא ייכנס. היום לא תהיה לכם עבודה, זה יהיה דבר כזה. אנחנו מצטערים שאתם לא יכולים להיכנס לסידורים שלכם, אבל אנחנו צריכים להילחם על החיים של הילדים שלנו. אדון ראש העיר, מעשן נרגילה, הילדים אצלנו מעשנים סמים. כשאתם כבר מזה 4-5 שנים לא מסתכלים על השכונה הזאת, לא מסתכלים לא על הילדים, לא על המסוממים, לא על הזקנים, לא על המסכנים, לא על אף אחד, כשקובעים איתנו פגישה עם מנכ״ל העירייה והוא לא מקיים את ההתחייבויות שלו, אנחנו אז לא מתורבתים מפני שאתם לא מתורבתים. אם ראש העיר לא מתייחס אלינו, גם אנחנו לא נתייחס לא לבקשות ולא לכלום. אנחנו רוצים 10 איש אצלו היום, עכשיו במשרד. מה קרה? ראש העיר בא לשכונה. מה קרה? ראש העיר בא לשכונה. אנחנו רוצים לדבר עם מישהו מוסמך. אתה יכול לדבר עם מישהו? שלושה. עכשיו אתה אומר לי, אתה כאילו נותן לי עכשיו, אתה אומר לי, אני לא נותן לתקשורת להיכנס, אז אל תכנסי. בואו תקשיבו, בלי מריבות, בלי כאלה, בואו לא נראה להם שיש לנו רע בלב, תרגעו. 10 אנשים ליהודי צ'לבי, בלי תקשורת. עכשיו איך אנחנו מחליט? אבל שהיא תחתום על הנייר. רגע, מה שיהיה שם זה משהו אחר. מקובל עליכם? כן. מקובל. מה שעשינו פה היום זה גדול, אנחנו יכולים מחר בבוקר לסגור, עוד שעתיים לסגור, אין בעיה. מעבר למה שעשינו פה, אחר כך זה יהיה רק בלגן. סגרנו להם פה את המקום, אנחנו יכולים לסגור מתי שנרצה. ברגע זה אנחנו עולים לפגישה, 10 נציגים משכונת קטמון, לפגוש את יהודית שלבי. מה יהיה אחר כך אנחנו לא יודעים. זאת הנקודה שבעצם הגענו אליה. תקציב שוויוני לשכונת קטמון, שילדי השכונה ילכו לקייטנות, שיהיה לנו עצים להצלה מפני השמש, שיהיו חוגים, שהמתנ"ס יפעל, שהשכונה תתחיל להתעורר לחיים. הילדים יושבים שם על המעקות, על הברזלים, אין פעילויות. האם זה מה שקורה בכל שכונות ירושלים? הדרישה שלנו, אנחנו לא רוצים את החברה למתנ"סים אצלנו בשכונה. החברה למתנ"סים עשתה, רוצה להיות עסק כלכלי, כך לא מטפלים בשכונה. הם ייתנו משאבים לעדה האתיופית. אנחנו לא ניתן שיגרם ארץ ישראל השלישית כאן. יש כאן צוות משימה שיטפל גם באופן חירום בבית הספר גבעת גונן, בהסעות ילדים לבתי ספר. יטפלו בנושא הקייטנות, יש לנו 1,200 ילדים בעוד 3 שבועות שיוצאים לחופש. לא ייסגר כלום, הם יעשו תוכנית ראורגניזציה בשכונה, והעירייה סוף סוף, אמן כן יהי רצון, תחזור לעשות את מה שהיא חייבת לעשות, לתת שירותים לכל האזרחי העיר ברמה שווה. מה שהתחלנו לעשות, אחד מול השני, עם צעקות ועם חיבוקים ועם כל מה שיש, הם מבקשים שזה יהפוך לדבר רשמי. הם רוצים שאנחנו נגיע למצב שאנשים שמדברים איתם, מדברים איתם בידיעה שהם מייצגים. זה אומר שאנחנו צריכים לבנות מנגנון. המנגנון צריך להבטיח פחות או יותר שמי שפה היום הם הקבוצה שמדברת, ומתוך הקבוצה הזו 2-3 אנשים.